עכשיו יוצא מעזה! אני ילד בן 21 והחלום הכי טוב שלי, אם תשאל אותי, זה לקבל כדור בין העיניים. אני גופה מהלכת. אני אדם שלא חי. רגע, רוצה לשאול שאלה, אני גם הלום קרב מחרבות ברזל. גולני. אתה יודע מה זה להרים גופות של חברים שלך שלפני רגע ישבת איתם, אכלת איתם מנקים, ישנת איתם ועשית איתם טירונות ורגע אחרי מתפוצצים לך מול העיניים? אני באתי 23 חברים. לפני 3 ימים התאבד לנו חייל. אני לפני כמה חודשים זרקתי לעצמי 3 גרם פנטניל לווריד כי לא יכלתי לסבול יותר. לא יכלתי לראות, אני לא יכול. אני רואה גופות מול העיניים, עכשיו שאני יושב פה בלילה, אני רואה גופות כמו שאני רואה אותך עכשיו. אני רואה את חברים שלי מתפוצצים לי מול העיניים, זיהו את חברים שלי רק על את השיניים שלהם זיהו. אני שהגעתי לפסיכיאטר חצי שעה של אבחון, דחף לי 15 כדורים פסיכיאטריים שהולכים להרד עם סוס. טפלו בי! למה אני אמור לצעוק את זה? למה אני אמור לסבול את כל זה? למה